הערב בחדשות 20, יום היסטורי ליחסי החוץ של מדינת ישראל, טיסת אל על ובה משלחת ישראלית האמריקנית נחתה היום באבו דאבי. נתניהו במסיבת עיתונאים היום אומר, הסכם השלום בדרך. מחר שנת הלימודים נפתחת בצל הקורונה, רבים מהתלמידים ילמדו מהבית. מיד נהיה בחדר המצב של משרד החינוך עם שר החינוך יואב גלנט. שר האוצר קץ מאשים את שאול מרידור, ראש אגף התקציבים שהתפטר, בחתירה פוליטית תחתיו ובחבירה לגורמי שמאל קיצוניים. הוא יהיה איתנו מיד. וגם עמותת גב ללוחם מבקשת לסייע ללוחמים שהשתחררו להיכנס באופן מיטבי לאזרחות, לתרום לחברה ולהצליח להתפתח גם באופן אישי. המהדורה המרכזית מתחילים. אנחנו פותחים ביום ההיסטורי מבחינת יחסי החוץ של מדינת ישראל. היום טיסה ראשונה של אל על ובה משלחת ישראלית אמריקנית לאבו דאבי. איתנו הלל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב, סתם. אנחנו מיד נהיה גם עם ליטל שמש שלנו שנמצאת שם. אבל היום נתניהו במסיבת עיתונאים בעצם מבקש ככה לנעוץ את ההישג ההיסטורי, אולי כתגובה לכך שלא כל כלי התקשורת יצאו מגדרם. כן, ראש הממשלה היום מצטט קטעים מתוך ספר שהוא כתב לפני רבע מאה, שזה בעצם התקופה האחרונה בה נחתם הסכם שלום עם מדינה ערבית, מקום תחת השמש, אותו ספר שכתב ראש הממשלה, ולמעשה הוא מראה כאילו הוא חזה את מה שאמור לקרות בדור הבא, ואומר, אכן, עשיתי זאת, בהחלט תופח על עצמו על השכם. יש על מה, ראש הממשלה באמת מביא הישג מדיני משמעותי. אך יחד עם זאת, גם אנחנו שאלנו אותו, האם אותו הישג למעשה אומר שבכל פעם שתהיה איזושהי התקרבות בין מדינה מוסלמית למדינתנו, משמע הדבר דחיית ריבונות וויתור על שליטה בשטחי מולדת. כמובן, התשובה שהייתה הייתה, אני חושבת, התחמקות. לומר, אנחנו נדון בזה, אבל בוא נשמח ברגע. אגב, הלל, דבר מעניין שהוא ציטט מהספר של עצמו, כשהוא דיבר על כך שצריך לעשות שינוי ושמדינה יהודית תהיה מדינה כל כך חזקה, כך שיהיה כדאי לערבים לעשות איתנו שלום. נדמה לי שמזמן לא שמעתי את הביטוי מדינה יהודית. נכון. זה פשוט הזוי להגיד את זה. מתי אבל, גם שמענו את המונח ארץ ישראל? אבל זה כמעט נהיה לא פוליטיקלי קורקט לומר מדינה יהודית, נכון, אלא מדינת מדינה, ישראל. נכון, שכחנו באמת שאנחנו הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, יהודית ודמוקרטית, אבל ככה הכריזו על מדינת ישראל. אוקיי, okay, עכשיו אתה פה פרסת לעצמך הרבה מאוד ניירות, וזה במטרה להסביר לצופים שלנו על מתווה הרמזור, okay, שמאושר על ידי קבינט קורונה. אני מבינה שזה כל כך מסובך שצריך הרבה ניירות. אז בוא תסביר אותה לנו. אותה התוכנית שפרופסור גמזו, מנהל מגן ישראל, נלחם עליה כל כך בצורה אסרטיבית, מסתבר שברמזור שלו יש ארבעה צבעים ולא שלושה. אוקיי. יש יישוב ירוק, יישוב צהוב, יישוב כתום ויישוב אדום. אנחנו רק נפרט שיש למעלה מ-20 יישובים, 24 ליתר דיוק, יישובים שכעת הם מוגדרים כיישובים אדומים. בעיקר באיזו אוכלוסייה? לא בעיקר, אני לא כימתתי את זה באחוזים, אבל מלבד רכסים, זמר וטבריה, שגם בה יש רוב חרדי, ונחל סורק, כל שאר היישובים ערביים, דרוזים או חרדים. זה בהחלט מעלה שאלה, כי אנחנו בתור תושב ירושלים, אני יכול להגיד שהתחלואה פה היא גבוהה מאוד. אז מבחינת יישוב אדום, שבו עדיין מתעקשים לא לקיים לימודים מחר, זה יישוב בו רמת התחלואה הקיימת גבוהה מאוד, ובהתאם לכך יתאפשר בו פעילות מינימלית, שזה אומר בשטח פתוח כינוסים של עד 20 אנשים, בתוך מבנה עד 10. ביישובים הללו מתעקשים לא לאפשר כרגע לימודים בכלל. האם כל הנושא הזה של הרמזור מתייחס להיבטים אחרים בחיים שלנו, או שכרגע זה מדובר רק על נושא הלימודים בבתי הספר? בוודאי, גם על היבטים אחרים. לצורך השוואה, ביישוב ירוק אפשר לקיים אירועים עד 250 אנשים בשטח פתוח,
כאשר ביישוב אדום אפשר לקיים עד... והדבר הזה ממתי נמצא בתוקף? מהשישי לספטמבר, אבל בגלל ששנת הלימודים מחר נפתחת, מעניין. אז כבר סוגיית הערים האדומות נכנסת לתוקפה. על כך אומר פרופסור גמזו, אמנם אני אמיץ, לא הבנתי על מה הוא אומר את זה, כי אמיץ הוא בעיניי לא, אמנם אני אמיץ שאני מאפשר לימודים במצב תחלואה כל כך קשה, אבל לאפשר את זה ביישובים אדומים, זה סכנת נפשות, אף מגדיל ואומר שבטוח שבכל בית ספר כזה ביישוב אדום יהיה לפחות חולה קורונה אחד. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. שמחה. הבנו פחות או יותר, זה צריך דף גמרא עם הרבה פירושים מהצדדים כדי להבין. תודה רבה. אנחנו עכשיו לליטל שמש באבו דאבי, שלום ליטל. שלום שרה, ערב טוב. איפה אנחנו תופסים אותך? כן, הרקע שלי קצת פחות אקזוטי ממה שציפיתם, כי אנחנו כאן באיזושהי ארוחת ערב עם בכירים בממשל של איחוד האמירויות, בדיוק נשאו כאן דברים שרים, חברי פרלמנט ובכירים, כמו שאמרתי, בממשל, נשאו כאן, האמת היא, דברים ממש ממש מרגשים ויפים. תספרי. הרצון הזה. כן, על הרצון הזה בחיבור בין שני העמים, בין שתי הדתות, אפילו שמו מין עמדה כזו לנטילת ידיים ממי שרוצה לפני שהוא אוכל, מברך על הלחם, וממש דיברו על זה בתחילת השיחה. כל כך, כל כך יפה, ואני חייבת להגיד לך, שרה, יש משהו כל כך מרגש בלמחות כאן על אדמת אבו דאבי, לראות את קבלת הפנים לזוכה המשלחת הישראלית, למעשה הנסיעה הראשונה הישראלית הגלויה לאבו דאבי, כשמגיעים לכאן עם ג'רד קושניר והבכירים בממשל האמריקני שניצחו על אותו הסכם שלום, באמת באמת מרגש, ואולי החלק הכי מרגש בנסיעה היה כשהקברניט בטיסה, בטיסת אל על, אמר, ממש עכשיו אנחנו חולפים מעל שמי סעודיה, בפעם הראשונה סעודיה מאפשרת לישראל לטוס מעל שטחה, מה שמקצר לנו את הטיסה לשלוש וקצת שעות, באמת ימים מרגשים, אין מה לומר. כן, אני מניחה שההתרגשות כשנמצאים ויורדים מהמטוס ומגיעים אנשים בלבוש ככה מסורתי, עם ג'לביות לבנות ועם הקפיות, זה דבר מאוד מאוד מרגש. את רואה את חברייך באנשי תקשורת ישראלים אחרים שככה עושים פרצוף חמוץ, כי אנחנו בתקשורת ככה מסתכלים ולא רואים שיש איזה חגיגות גדולות. אני חייבת להגיד לך שאני שומעת את הדיווחים גם של שאר העמיתים שלי כאן במשלחת בערוצים האחרים, וכולם, כולם באמת באמת מתרגשים, באמת מתרגשים לראות את היום הזה קורה, באמת מתרגשים לראות את החיבור הזה, את הסכם השלום הזה. ממש עכשיו נעם פה בכיר במשרד החוץ של איחוד האמירויות, והוא אמר, אל תשבו את הסכם השלום הזה להסכם השלום עם ירדן או להסכם השלום עם מצרים. הסיפור עם איחוד האמירויות הוא שונה. אנחנו בעד קדמה, אנחנו בעד חופש, אנחנו בעד דו-קיום. המצב איתנו הוא לא שלום מתוך מלחמה, האינטרסים שלנו ושל ישראל תמיד היו אינטרסים דומים, תמיד רצינו סגסוג, תמיד רצינו שהעמים שלנו יחיו בשלום, יחיו בשותפות. הוא גם הזכיר במילה את הסיפור הפלסטיני, קיווה שגם הדבר הזה ייגמר. אגב, גם ג'רד קושניר מתייחס לדבר הזה בתדריך שהוא נותן לעיתונאים, הוא אומר שכרגע תוכנית החלת הריבונות לא נמצאת על הפרק, כי היה להם יותר חשוב להתמקד בהסכם השלום הזה עם איחוד האמירויות, אבל הוא אומר, לא שכחנו, אנחנו עדיין יושבים על הפרטים, אנחנו עדיין חושבים שהתוכנית של דונלד טראמפ, שתוכנית המאה היא תוכנית טובה, וגם הדבר הזה יבוא לידי ביצוע, אז ג'רד קושניר מתייחס גם לתוכנית חלת הריבונות שמטרידה לא מעט אנשים כאן בישראל, אבל כאן כרגע זה בעיקר בעיקר יום חג. ליטל שמש, אנחנו מחכים לך בחזרה כאן, בינתיים כמובן נמשיך להתעדכן דרכך, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. קצת פחות מ-12 שעות לפתיחת שנת הלימודים, שנת לימודים משונה, צריך לומר, קצת פחות חגיגית, ובכל זאת 2 מיליון תלמידים ו-400 אלף יחזרו מחר ללמוד. במשרד החינוך עשו הרבה יחד עם הרשויות המקומיות כדי למצוא פתרונות, אבל עדיין נראה שזה לא מאוד פשוט, ואנחנו עכשיו עוברים לחדר המצב של משרד החינוך, שר החינוך יואב גלנט, פותח את שנת הלימודים. אני רוצה להודות לצוותי החינוך במטה, במחוזות, למורות, למורים, לגננות, למנהלים, למפקחים, לעובדי ההוראה, על המאמץ הגדול שהם השקיעו על מנת להגיע למצב הזה. אני מודה ומברך
את מנכ״ל המשרד, עמית אדרי, שיושב כאן לצידנו, הוא מנכ״ל מצטיין. תוך חודש ימים הגיע להישגים שאין דומה להם בארגון והנעת המערכת הזאת. היו קשיים בדרך, ואני אומר לכם כאן, יהיו קשיים בדרך. זה לא ייפתח באופן מושלם. יהיו קשיים בשבוע הראשון והשני, אנחנו נפיק לקחים, נסיק מסקנות, נשתפר, אבל נדאג לכל תלמיד ותלמידה, לכל מורה ומורה, ונייצב את מערכת החינוך שהיא עוגן משמעותי עבור כל משפחה, עבור כל תלמיד ועבור המשק בישראל. כל אתגר יענה בפתרון, ובסופו של דבר אנחנו נצא מהשנה הזאת מחוזקים. אני בטוח שהעבודה שהשקענו בתוכנית לומדים בביטחון תביא מחר 2.4 מיליון תלמידים להתחיל את הלימודים שלהם בצורה בטוחה, בצורה בריאה, תוך הסתכלות על ההיבט הפדגוגי ומתוך ראייה כלכלית של עתידה של מדינת ישראל. תודה רבה. יפה, אז שר החינוך פותח את שנת הלימודים. אנחנו מכירים את הימים האלה של רגע לפני פתיחת שנת לימודים. בדרך כלל זה מגיע עם איומי השבתה. השנה הצליחו להגיע לדחיית איומי השבתה בכמה ימים. לפחות משהו, קרקע אחת בטוחה יש לנו, ושנת הלימודים מתחילה בראשון בספטמבר. קודם לכך ששמענו אותו, שר החינוך תקף את רוני גמזו. כידוע, יש ביניהם חילוקי דעות. האם יש לפתוח את שנת הלימודים מחר כסדרה גם בערים הכתומות והאדומות. אנחנו כמובן נעדכן אם יש עוד משהו חדש לעדכן ממשרד החינוך. ועכשיו נאמר שלום לארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו. ערב טוב. ערב טוב. אז בענייני כלכלה יש הרבה מה לדבר בהקשר להסכם הנרמול עם איחוד האמירויות. בהמשך נקווה שזה יהיה הסכם שלום. קודם כל, הם הסירו את החרם הכלכלי שהיה. מה בעצם היה משמעות החרם? קודם כל, זה נראה, את יודעת, שכבר לא צריך שלום. זה כבר, השלום הוא כבר קיים, הוא בפועל, שהוא ירש מזה נהדר. נפתחה הדלת והוא שעת פנימה. ברגע שנשיא האמירויות החליט להכריז על הסרת החרם הכלכלי, הוא בעצם, זהו, פתח את הדלת לרווחה, אין דרך חזרה. ההכרזה הזאת מאוד משמעותית. אנחנו זוכרים הכרזות קודמות, אנחנו זוכרים את, קודם כל, את ההכרזה של מצרים שהובילה להוצאה שלה במשך 10 שנים מהליגה הערבית. אנחנו זוכרים את ההכרזה של ערב הסעודית שלא עברה טוב, ואחר כך החזירו את החרם בלחץ דעת הקהל. ברגע שהוא בא ואומר את זה, זה דבר מאוד משמעותי. עכשיו צריך להבין, עד היום היו יחסים כלכליים, אבל מתחת לרדאר. כן. אנחנו יודעים שבכירים כלכליים מהאמירויות היו פה בביקורים בארץ, ביקורים חשאיים, מאצלנו היו שם בביקורים חשאיים, אבל תראי, סתם לדוגמה, את יודעת, בואי נדבר על, על התחום שלי, בן אדם שבא ומשקיע עכשיו בבורסה בדובאי, או משקיע מדובאי שמשקיע בבורסה בישראל, איפה הוא משלם מס רווח הון? בישראל, בדובאי, עד היום זה היה בעייתי, עד היום גם משקיע מדובאי לא יכל להשקיע בישראל, אלא אם כן הוא עושה את זה דרך כל מיני בנקים זרים ובצורה מאוד עקיפה. היום המשלחת הכלכלית, אחד הדברים שהם הולכים לדבר עליה בעצם זה על כל נושא הפיננסים, אמנת מס. בואו נדבר מה קורה. כלומר, יש את הרעיון, עכשיו הם ירדו לפרטים, כדי בעצם להביא להסכם אמיתי שנתניהו אמר היום, אני רוצה שנגיע לארצות הברית ושם נחתום על הסכם שלום. איפה אתה רואה קשיים? הקשיים יכולים לבוא, האמת, אני לא רואה הרבה קשיים, אני אגיד לך את האמת, הם יכולים לבוא ממדינות ערב קיצוניות, אנחנו רואים שזה לא בא, אנחנו רואים להפך, תראי, העובדה שערב הסעודית ישרה על המטוס לטוס מעל שטחה, ואם, ברגע שלא אם, עכשיו, ברגע שאפשר לשווק מוצרים שלנו, כן. לאיחוד האמירויות, המשמעות היא שזה יעבור משם גם לערב הסעודית, זה יעבור משם לבחרן, אלא אם כן הם גם יהפכו ל... הם יעשו הסכם שלום רשמי איתנו, וגם הם יורידו את... כן, אתה יודע איפה אני צופה איזושהי בעיה קטנה, אבל אנחנו... אתה יודעת שאני לא צופה בעיות, אני... אתה אופטימיסט, חסר תקנה. אולי ברגע שבאמת תהיה תיירות מאוד גדולה מישראל לאיחוד האמירויות,
אנחנו יכולים לראות פערים בתרבות. אתה בזמנו הכרת לנו את דוקטור רינת... נירית. נירית אופיר, כן. נירית אופיר, שבאמת הסבירה שיש פערי תרבות מאוד מאוד גדולים. אני מקווה שזה לא מה שיהרוס, אבל אנחנו היום לא להוריד את המצבות. גם על תיירות הולכים לדבר שם, יש גם שיחות בנושא הזה. אני מניח שתיירים הישראלים יקבלו הדרכה נכונה, אני מקווה שהם גם יפעלו בהתאם, את יודעת מה? כשבן אדם הולך למדינה מוסלמית דתית, אני מניח שהוא יבין, אני מקווה מאוד שהוא יבין, שהוא צריך להתנהג אחרת. להתנהג בהתאם. טוב, אולי גם כשנכנסים לבני ברק ולמאה שערים יבינו שצריך להתנהג בהתאם. עכשיו את אופטימית מדי. תודה רבה, ארז צדוק. ברוך ידיד פרשננו לענייני ערבים, דיברנו על באמת התגובות בעולם הערבי להסכם הזה, אני מניחה שהתגובות מעורבות. נכון, ראשית כל צריך לומר שטיסה 971 של אל על, היא תפסת היום את כל הכותרות במרבית כלי התקשורת בעולם הערבי, מי בעד, מי נגד. ניתן גם לחלק את התגובות בין המדינות המתונות, המפרציות, אפילו הסעודים, בוודאי המצרים, לבין המדינות המשתייכות בעיקר לציר האחר, אני מדבר על הטורקים, אני מדבר על האיראנים, בוודאי גם חיזבאללה, חמאס, פה ושם גם הרשות הפלסטינית מביאה עמדות, כמובן, אין מול ההסכם הזה, אך מקפידה להישאר בצד. לרשות הפלסטינית אין ברירה. כלומר, אם הם אפילו לחלוטין. ימצמצו לרגע ולא יתנגדו, 300 אז... 300 אלף פלסטינים מתארחים, ככה בלשונם, באמירויות. צריך לומר שבתחילת הביקור אומר קושנר לפלסטינים, אל תסמכו על העבר, יש הזדמנות, אנחנו עדיין שומרים עליה. אם תרצו להצטרף, אנחנו ממתינים. הוא גם מסביר למעשה את הרעיון הגדול שמאחורי ההסכם, כאשר הוא אומר איראן היא עדיין האויב הגדול ביותר ליציבות באזור. האמירויות יוצאות מגדרם כדי לברך את המשלחת הישראלית ולקדם את ההסכם. דיברנו קודם על ציוץ של משרד ההגנה באמירויות שאומר אנחנו מברכים את ידידינו מהמדינה המתקדמת והמשגשגת. כלי תקשורת האחרים אומרים אנחנו מקווים שתרגישו כאן כאילו זה היה ביתכם השני. ובסך הכל ניתן לראות שהתקשורת באמירויות יוצאת מגדרה כדי לברך את ההסכם. כולם מדברים על כך שמדובר בהסכם היסטורי. כן. מי בעד ומי נגד, אבל המונח נסיעה היסטורית, טיסה היסטורית, כן. תופס את הכותרות. ומי שכמובן נגד זה החמאס בעזה, שממשיכים לשלוח לעברנו בלוני נפץ ובלוני תבערה, ואיתנו כתבנו לענייני צבא וביטחון קובי פינקלר, שלום. שלום שרה, ערב טוב. הם לא נחים לרגע, ובמשך כל היום הזה עשרות שריפות בעוטף עזה. כן, אכן אנחנו מדברים על 15 שריפות נכון לשעה 6:45 בערב. למעשה ישנה ירידה בכמות השריפות, אבל זה בדיוק אותו דבר כמו שיש ירידה בכמות הנפטרים או בכמות הנדבקים בקורונה, שכן תלוי בכמות השיגורים או תלוי בכמות הסביבתית של השריפות שנמצאת באזור הזה. אז באמת השריפות היום פוגעות בעוד כמה מאות דונמים. בסך הכל אנחנו מדברים, שרה, למעלה מ-6,200 דונמים שנשרפו. לא בכדי הערב הזה מסיירים שם גם ראשי קרן קיימת ישראל ביחד עם נציגי המועצות, ראשי המועצות וצהל, כדי ללמוד וכדי לאמוד את הנזקים וגם כדי להתכונן למחר. דיברנו כל הערב הזה, דיברתם באולפן כאן על כל התוכניות למחר בבוקר, אז זה גם כן חלק מן התוכנית. גם רכבת ישראל נמצאת בתוך התמונה, שכן גם הערב הזה הופסקה לשעה שלמה תנועת הרכבות בין באר שבע לאשקלון, לאחר שבלון נפץ נוחת על המסילה. ברוך השם, בחסדי שמיים גדולים, זה נוחת כמה דקות לפני שהרכבת עוברת שם, ואז אחד הנוסעים ברכבת מטלפן לרכז הביטחון של רכבת ישראל, וזו עוצרת את הרכבת כמה דקות לפני שמגיעה לאותה נקודה שהבלון היה יכול להתפוצץ בתוך הרכבת או על סמוך לרכבת. אז כך שזה בהחלט תמונת המצב בשגרה. אפשר לציין הערב הזה דווקא בדאגה מבחינת תושבים שם באזור וראשי מועצות שאימא אתה משוחח על כך שצהל למעשה לא הגיב אתמול בלילה, כן. לשיגורים הללו, וגם לא במשך היום. תשמעי, אם בשבע בבוקר שוגר הבלון הראשון, בלון הנפץ או בלון התברה הראשון, למה 5 דקות לאחר מכן טנק שצהל לא משגר כמה פצצות? את זה אני שואל את ראשי מערכת הביטחון, כן. אין לי תשובה. האמת שהלל ביטון רוזן שלנו שאל את זה היום את נתניהו,
הוא הבטיח שהוא יגיב במקום ובזמן, במילים שלי, כלומר, אם לא תהיה ברירה, אנחנו נצטרך לפגוע יותר בחמאס, בזה הוא נשאר. אנחנו שומעים את זה הרבה לתושבי העוטף, האמת, קצת נמאס מלשמוע את התשובות האלה, אבל אנחנו כמובן עוקבים. תודה רבה לך, קובי פינקלר. אני רוצה רק להזכיר לך את הסיפור שסוף סוף אחרי שבוע ימים נחשף הסיפור של הפיגוע הרצחני והמתואב של הרב שי אוחיון, כן. שסוף סוף אחרי שישה ימים שירות הביטחון הכללי, לאחר שצהל מוציא הודעה, כן. כבר יומיים לאחר, כן. מכן, בעקבות המיפוי של הבית שמדובר בפיגוע על רקע לאומני. כן. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה, ערב טוב. ועכשיו אנחנו לשר האוצר ישראל כץ, רגע אחרי ההתפטרות הדרמטית של ראש אגף תקציבים באוצר, שאול מרידור, שמאשים אותך, השר כץ, בעצם בהחלטות על רקע פוליטי ומבלי להתחשב בדרג המקצועי. קודם כל אני מברך ביום הזה על הטיסה למשרד ועל תפילתו של השלום. אני זוכר שנטסתי לשם, נחתתי שם, רגע מרגש, חלום שהתגשם, ואני בהחלט חושב שצריכים להצדיע לראש הממשלה על ההישג הגדול הזה של עוד שלום עם מדינה ערבית. לגבי אגף התקציבים, אני חושב שהמציאות היא מאוד ברורה. בדמוקרטיה הישראלית ובכל דמוקרטיה, השרים נבחרים ומקבלים החלטות, והפקידים מתמנים וצריכים לבצע את ההחלטות. אני באתי לכאן, הייתה כאן פקידות קיימת, ואני הובלתי כאן שינוי, ביחד עם ראש הממשלה והממשלה, בכך שתוכנית הסיוע הקודמת הייתה מסורבלת, היא לא הייתה עם חמלה, היא לא הגיעה להרבה אנשים. אני נפגשתי עם מאות, במאות שעות גם, עם אנשים ועם עסקים ועם מוחים, וביצעתי תיקונים בתוכנית, והבאתי תוכנית בסך 90 מיליארד שקלים, שאני כיוונתי אותה והובלתי אותה, כן. גם לממשלה וגם לכנסת, והיא אושרה פה אחד. עכשיו, זה בקטע המקצועי, וכך התנהלו הדברים, שתוכניות הסיוע לסחירים, מובטלים לשנה שלמה, העצמאים, בעלי עסקים, הם נעו קדימה ובוצעו בדרך שחשבתי צריך לבצע. אבל כאשר פתאום נוצרה אווירה של הקדמת הבחירות, פתאום גיליתי פנים אחרות של שאול מרידור, שחבר לשורשים שלו, לשורשי המשפחה, לשמאל הקיצוני, לקו האנטי נתניהו, ששונא את ראש הממשלה ורוצה לפגוע בו ולהפיל את הליכוד. ואז מרידור התחיל בהתבטאויות פומביות, בכנס הרצליה, בתדרוכים, בהדלפות, במגעים שידענו עליהם, הוא חבר לאופוזיציה כדי לפגוע בממשלה, לנסות להפיל אותה ולפגוע בה לקראת הבחירות. הדבר הזה לא דבר שהייתי מוכן להסכים לו, ולכן ברגע שנקבע שאין בחירות, אני נפגשתי אתמול עם היועץ המשפטי לממשלה והודעתי לו שאני מתכוון לפתוח במהלך לפיתוריו של שאול מרידור. ואיך זה קרה בעיניך שהוא התפטר קודם? יכול להיות שמישהו במשרד המשפטים העביר לשאול מרידור את הפנייה שלך ליועץ המשפטי לממשלה? לשמחתי, בערך שעה אחרי הפגישה הגיע מכתב התפטרות חפוז, מבועל ופוליטי, עם שקרים בוטים. כנראה גם המהירות לא אפשרה לעטוף את זה בצורה נכונה. אני מודיע בצורה חד משמעית שכל ההחלטות כאן, לפי המדיניות שלי, לא שלו, התקבלו לפי מנהל תקין, בדרך נכונה, אושרו בממשלה ובכנסת, בדרך כלל אפילו פה אחד. אוקיי, אז עכשיו, תן לי לשאול אותך כמה שאלות. רגע, אותו סיוע שהוא ניסה למנוע, הסיוע שהוא ניסה למנוע מהציבור, כדי להכשיל את הממשלה, הגיע לציבור למרות מה שהוא עשה. היו על זה ויכוחים? אבל עמדתי על זה וביצעתי את הדברים. אז קודם רק תענה לי על העניין הזה שמרידור כנראה ידע שאתה מבקש לפטר אותו. מה אתה חושב, איך זה קרה? יכול להיות שבמשרד האוצר, מאחר ויש שידעו שאני הולך לפגישה, אני מניח שהוא שמע כאן, הרי רק דקה קודם הוא היה כאן בדיון ולא עמד להתפטר, ואף אחד גם לא ידע על הדבר. אני מניח שהוא הבין שיהיה כאן תהליך שיחשוף את מעשיו, ולכן הוא מיהר להתפטר, ואני מברך על הדבר הזה. יש, אני מנה במהירות. יש פקיד נוסף שאתה מחכה שיתפטר, או שאתה תפנה לגביו ליועץ המשפטי? אני החזרתי את מנכלית האוצר לעבודה קרובה, מנכלית האוצר לעבודה קרובה איתי, דבר שהוא פגע בו, היא עבדה איתי 10 שנים, וכרגע היא חזרה, וכבר היום אנחנו פועלים ביחד, כמו שהתכוונתי, מרגע שהיא הגיעה לכאן, אני אעבוד כאן עם כל הפקידים, בתנאי אחד, שמבצעו את המדיניות, שאני וראש הממשלה והממשלה נוביל לטובת אזרחי ישראל. ומי שיחרוג מזה
יפנה לכיוונים פוליטיים, וינסה להכשיל מאחורי הגב, ובפומבי יקבל את התשובה המתאימה. התפקיד שלנו זה לסייע לציבור, כן. וכך אנחנו נמשיך לעשות. שר האוצר ישראל כץ, תודה רבה. אנחנו יודעים תמיד שיש ויכוחים בין שרי אוצר לפקידים. הפקידות במשרד האוצר היא מאוד מאוד חזקה, אבל הפעם ההתבטאויות הן מאוד קשות. נכון, ההתבטאויות קשות משני הצדדים. מרידור גם מאשים את שר האוצר בדברים מאוד קשים, אבל אני רוצה להמחיש את כל העניין הזה בנקודה אחת. מרידור מאשים את שר האוצר בשיקולים לא עניינים, אגב, בשיקולים זרים. אגב, את המשפט זרים. הזה אפשר היה להגיד אותו דבר ב-97. מרידור מאשים את שר האוצר, זה היה מרידור האבא, נכון. ושר האוצר היה נתניהו. נכון, ופה מאשים אותו בשיקולים זרים. אחד הדברים, הוא מאשים את ישראל כץ בשיקולים זרים, כשישראל כץ, שר האוצר, רוצה להגדיל את מכסות העובדים הזרים לבניין. ומרידור אומר שהפקידות במשרד האוצר, הפקידות המקצועית קובעת, שזה לוקח עבודה של ישראלים, ולכן יש פה שיקולים זרים. עכשיו, כן. מעבר לזה שזה החלטת שר האוצר והחלטת הממשלה אם להגדיל מכסות או לא, ולא החלטה של משרד האוצר, גם אם הם חושבים אחרת, ונניח והם צודקים. אבל פה באולפן הזה ישב פעמיים ושלוש, יהודה כתב, יושב ראש התאחדות הקבלנים בתל אביב, והוא מספר לנו איך הם מתחננים לעובדים ישראלים שיבואו, ועובדים ישראלים לא באים לעבוד בבנייה. אז מי מנותק פה? מי לא מבין מה קורה פה? פקידי האוצר, הם מנותקים, הם לא מבינים כלום, שר האוצר צודק, קודם כל, זו דוגמה אחת, אין לנו זמן לדבר על הכל, אבל הבאתי כן. דוגמה אחת. אז אבל... אולי, אבל אולי במילה על ההתייחסות התקשורתית, הכלכלן הראשי במשרד האוצר, דוקטור מיכאל שראל, התפטר בזמנו כיוון שהוא התנגד למדיניות שהוביל יאיר לפיד, כן. שר האוצר אז. אני לא זוכרת אז נהי ובכי על החוצפה שיש פקיד שהתפטר כי לא מתאים לו המדיניות של השר. והוא התנגד לתוכנית מאוד מטומטמת, סליחה, של מעם אפס. של מעם אפס. מעם אפס. והוא התפטר על הרקע הזה ולא קרה כלום, ואף אחד לא בכה, ואף אחד לא צעק, ואף אחד לא אמר שזה קץ הדמוקרטיה והכלכלה מתרסקת והכל חברים. ואגב, גם ישראל כץ צודק בזה שהוא אמר שמשרד האוצר סירב להעביר תקציבים. אנחנו מכירים עדויות של אנשים שסיכמו עם ראש הממשלה ושר האוצר שהם מקבלו כספים ותמיכות ומענקים, ומגיעים לאוצר, ובאוצר אומרים להם, אנחנו לא נעביר לכם את הכסף, אז הוא התעקש, הוא עשה את זה, כל הכבוד לו, ככה מושלים, הלוואי כל שרי ימין ככה. ארץ צדוק, תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו שוב ליום ההיסטורי ולטיסה עם המשלחת הישראלית-אמריקנית שנחתה היום באבו דאבי. היום אחר הצהריים התייחס ראש הממשלה ליום הזה ולמה שהוא חושב שצריך לקרוא בעתיד. הנה. ערב טוב, אזרחי ישראל. זהו יום היסטורי, יום שמח לכל אזרחי ישראל, יום של ניצחון דוקטרינת שלום תמורת שלום. אני שוחחתי היום, לפני כמה דקות, עם חברי המשלחת שלנו לאבו דאבי, בהנחייתי ראש המשלחת, מאיר בן שבת, הזמין את המשלחת של איחוד האמירויות לישראל. אני יכול להגיד לכם שאנחנו נקבל אותם עם שטיח אדום, כמו שהם קיבלו אותנו. ואני שוב מסתכל על זה, כשראיתי את מטוס אל על, טס מעל סעודיה ונוחת באבו דאבי באור יום, וראיתי את הדגלים שלנו מונפים, אני התרגשתי והרגשתי גאווה אדירה. יש דיון עם מדינות נוספות, אני מצפה שיהיו לנו גם הסכמים נוספים. בהחלט יום חשוב וחגיגי ליחסי החוץ של מדינת ישראל, וכפי שאתה אומר, ככל הנראה האמירויות היא הסנונית הראשונה למדינות נוספות. בהצהרה הקודמת אמרת שנושא הריבונות נדחה בגלל ההסכם המתהווה איתם. האם זה אומר שכל הסכם מדיני בעתיד עם מדינה מוסלמית יפגע בשליטה בשטחי מולדת? ושאלה שנייה, הטרור מעזה מכה בנו סביב השעון, וגם ברגעים אלו כאשר נוחתים בלוני תבערה ונפץ ביישובי הדרום. ביממה האחרונה כוחותינו אפילו לא הגיבו בתקיפה כנגד יעדי טרור ברצועת עזה, ועושה רושם שממשלת ישראל עד עתה מקבלת את המצב בהכנעה. האם אדוני מתכוון לשנות מדיניות זו ולהכות בצורה משמעותית יותר את האויב ולגבות ממנו מחיר קשה שאולי יפסיק את שגרת הטרור? אנחנו מכים בהם מדי לילה. אני לא יכול להגיד לך לגבי אתמול בלילה, דעתי כן הייתה תגובה, אבל יכול להיות ש...
איך אומרים, אוגרים, גם יכול להיות, אבל זה לא, אתה לא מחויב לפעול לפי השעון שלהם. לנו יש שעון שלנו, שיקולים שלנו, אבל פגענו בהם, גרענו להם יכולות כל הזמן, ויכולות גדולות וחשובות. אני לא רוצה לחשוף כאן את כל השיקולים שלנו, אני חושב שהחמאס והג'יהאד האסלאמי יעשו טעות גדולה מאוד אם הם ימשיכו בכיוון הזה, ויכול להיות שאין ברירה, הם יצטרכו ללמוד את זה על בשרם. לגבי השאלה של הריבונות, אני רוצה להזכיר לכם שהריבונות, החלת הריבונות בתוכנית טראמפ, נמצאת בתוכנית טראמפ, כי היא בעצם אומרת שלא תהיינה עקירות של יישובים, לא יהיו עקירות, לא תהיינה עקירות של אזרחים, אין דבר כזה. זאת אומרת, הישראלים נשארים במקומם, ולכן בתוכנית הזאת, לפי התוכנית הזאת, לפי התוכנית הזאת, יש שטחים נרחבים, גם עם אוכלוסייה הישראלית וגם שהם חשובים לביטחון ישראל, שיהיו תחת ריבונות ישראל. זה לא שהנושא הזה סולק. זה לא שאתה הולך להקים איזושהי מדינה פלסטינית, לפי המתכונת הישנה, אתה מפרק את ההתנחלויות, אתה חוזר לקווי 67, אתה נותן להם את הסמכות הביטחונית וכו'. כל הדברים, אתה מחלק את ירושלים. ההפך הגמור מזה מופיע בתוכנית טראמפ. לגבי האפשרות של החלת הריבונות, באופן עצמאי, אם הפלסטינים לא יבואו, אני אמרתי לכם, אני לא הורדתי את זה מעל הפרק, ואני מציע לכם גם כן להתעזר בסבלנות, אבל אני חושב שכל אחד מבין שמתרחשים פה דברים היסטוריים, דברים גדולים, משנים את מפת המזרח התיכון. הם משנים גם את המאזן האסטרטגי של מדינת ישראל מול האויב המשותף של כולנו, איראן. אני חושב שהם מתחוללים פה דברים מאוד טובים, גם למדינת ישראל וגם לארץ ישראל. כך ראש הממשלה היום אחר הצהריים, ואני רוצה לומר עכשיו שלום לראש עיריית שדרות אלון דודי. אני לא יודעת אם שמעת את מה שאומר נתניהו בקשר לשריפות ולחוסר התגובה של הימים האחרונים. הוא אומר יכול להיות שחמאס יצטרכו ללמוד בדרך הקשה, אם הם ימשיכו אנחנו נגיב ביתר נחישות. נשמע לי לצד היום ההיסטורי הגדול שיש לנו מול איחוד האמירויות, כמו שוב מאותו דבר. קודם כל, באמת, אני גם רוצה להצטרף לברכות. האמת שזה יום מיוחד מבחינת האפשרות הזה לשלום עם איחוד האמירויות. אני לא צריך לשמוע את נתניהו, כי אני ונתניהו חולקים בצורה ברורה מה צריך לעשות בעזה. הוא שומע את זה ממני. הרמטכ"ל שומע את זה ממני, שר הביטחון שומע ממני, והאמת שאני חושב כל תושבי מדינת ישראל, ולצערי אני די קול בודד בנושא הזה, אבל אני קול שיחזור ויאמר בצורה ברורה. מי שרוצה לייצר מציאות אחרת ברצועת עזה ובשכנות שלנו באזור, צריך לפגוע במחבלים, צריך לשנות את הקו הזה שמחבלים למעשה יכולים לראות על תושבי מדינת ישראל ולא לחשוש לחייהם. זה בטווח הקצר, בטווח הארוך חייבים לצאת למבצע נרחב בעזה, כי כל עוד לא נעשה את זה, הם כל יומיים יחליפו איום אחר, פעם זה רקטות, פעם זה בלוני תבערה, פעם אחרת זה מנהרות, והאיומים ימשיכו אם אנחנו לא נחסל ונפגע במחוללים של הטרור, שזה המחבלים. כרגע אני מבינה שהיו כ-20 שריפות ביישובי העוטף. כמה אתם מרגישים את זה בסדרות? התמונות שאנחנו רואים הן בעיקר בשטחים פתוחים. האיום אצלנו מבחינת הבלוני או הנפץ הוא מגיע. היה לנו את זה בגנים, היה לנו בבתי ספר, היה לנו את זה בבתים. הדבר המרכזי הוא רמת החיים, רמת החיים שלנו בסדרות. הרי כל מי שנכנס לעיר יודע שהעיר סדרות התפתחה בשנים האחרונות. כן. מהרבה בחינות, אם זה בחינוך שאנחנו מובילים את הצלחה בבגרויות בכל אזור הדרום למעלה משש שנים, אם זה בתרבות, אם זה בקהילה, אם זה באמת בהתפתחות הפיזית של העיר. אבל כשאתה קם בבוקר ואתה צריך לדעת ולקחת בחשבון שאתה צריך כל הזמן להסתכל כלפי מעלה ולפתוח את האוזניים על מנת לשמוע את הצבע האדום ולברוח למקום ממוגן על מנת להציל את החיים שלך ושל הילדים שלך, מדינה שמאפשרת את זה, היא לא עושה, לא צעד מוסרי, לא צעד ביטחוני ולא צעד ערכי. אתה בעצמך אבא לילדים קטנים שמתחילים את שנת הלימודים מחר, אני מניחה שאין חגיגיות גדולה כשהולכים באמת בחשש לבית הספר.
לא, אנחנו אוהבי מדינת ישראל, אוהבי העיר שלנו, ואוהבים את עצמי, את החיים. אנחנו שמחים, עכשיו אנחנו באמת, אני עם 7 ילדים, אבל יש לנו שתי קטנות, בכיתה ד' ובכיתה ו', אנחנו מתרגשים כמותם, גם מערכת החינוך בסדרות, עשינו הרבה מאוד צעדים בהיבט של הקורונה, בסדרות, הנה, זה גם דוגמה טובה, אנחנו לא מתפשרים, למרות שיש דברים שהיינו צריכים לפתוח רק יומיים מבחינת ההגעה של התלמידים לבתי הספר, הרחבתי את יום הלימודים ארוך עד סוף שהוא, עד לכיתה ד', אנחנו הרחבנו את המרחב הציבורי למעשה, המרחב הלימודי יצא מגבולות בית הספר, הוא משתף את המתנס, הוא משתף את הספרייה, הוא משתף אפילו את הבריכה בסדרות. אני חושב שדווקא בהיבט הזה, המצב הביטחוני שאנחנו חווים אותו במשך שנים, מלמד אותנו גם להבין מהי המשמעות של מציאת פתרונות ויוזמה בשגרת חירום ארוכה. את זה, את השריר הזה של היוזמה הצלחתם לשכלל באמת מעל ומעבר. אלון דודי, תודה רבה שהיית איתנו, ונקווה... ערב טוב, ושיהיה בהצלחה לכולם, כן, שתהיה שנה טובה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. לא הפסקה קצרה, ממשיכים באולפן. שלום לך, דורית חזן, יושבת ראש ארגון גננות מחנכות, הסתדרות לאומית, ואתם החלטתם לצאת כנגד הסתדרות המורים. אתם אומרים שהם לא מייצגים אתכן הגננות, ובעיקר התקוממתם נגד ההחלטה שלא לאפשר להורים להגיע עם הילדים שלהם לתוך הגנים. נכון. גננות ברחבי הארץ פנו אליי, רבות מהגננות פנו אליי ואמרו, לא ייתכן מצב כזה שאחרי תקופה ארוכה שהחדשות מדברות על אנשים שפותחים גנים ואלימים, אני בכוונה מדגישה אנשים, נשים שפותחות גנים הם לא גננות, והחדשות מדברות על זה שגננות אלימות או בהקשר כזה, אנחנו גננות של משרד החינוך, רוצות לתת את הביטחון להורים ולאפשר להם כניסה הדרכתית, כמובן בקפסולות וכמובן בלשמור על הבריאות שלנו ובריאות הילדים והצוות בכלל. ואני מברכת על ההחלטה של שר הבריאות וגם שר החינוך כן לאפשר את הכניסה הזאת. אבל מי שלא רצה לאפשר את הכניסה הזאת זה הסתדרות המורים שמייצגת חלק מהגננות. למה בעצם החלטתם שהם לא מייצגות אתכם, שאתם מרגישים שאין לכם מענה שם? תראי, בשנת 2011, יותר נכון ב-2008, נחתם הסכם קיבוצי שקוראים לו אופק חדש. מאז ההסכם הקיבוצי הזה נעשו שינויים מינורים, שהשינויים האלה הם לא באמת עזרו לגננות. הגננות נפגעו בהסכם הזה. ראיה לכך, למעלה מ-700 גננות תובעות את הסתדרות המורים ומשרד החינוך על אפליה בהסכמי השכר. ובשנת 2012 בחרנו לצאת מהסתדרות המורים, להקים את ארגון גננות מחנכות. השנה הזאת בשורה משמחת לגננות ישראל. אנחנו קיבלנו את ההיכר כארגון עובדים בזכות ההצטרפות שלנו להסתדרות הלאומית. את גננת? אני גננת. ואיך את מתארגנת לשנת הלימודים השנה... תחת הקורונה? את חוששת? אני באופן אישי השנה לקחתי חל"ת, אני חוזרת משבתון ולקחתי חל"ת השנה כדי להמשיך להוביל את הארגון בצורה המיטבית. אני גננת ונמצאת עם החברות שלי, אני יודעת כמה הן חוששות. הקושי האמיתי היה בזה שאנחנו מקבלות את הבשורה דקה 90, 12 שעות, 20 שעות לפני פתיחת שנת הלימודים. היו גננות שכבר הכינו את הגנים והגיעו לגן וקיבלו אפילו את ההורים בזום ועשו כל מיני תרגילים. מה שחשוב בבשורה שלנו ש... לשנה הבאה זה לא יקרה. שנה הבאה הגננות ידעו כבר מהראשון לשביעי איך תיראה פתיחת שנת הלימודים. נקווה בישראל כמו בישראל. דורית חזן, יושבת ראש ארגון גננות מחנכות. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו עכשיו לאבו דאבי, ואיתנו סולי וולף, נשיא הקהילה היהודית באיחוד האמירויות. שלום. שלום, ערב טוב. מה שלומך? איך אתה ביום הזה? טוב, תודה. מרגיש מצוין, אני נמצא כרגע במלון של המשלחת הישראלית באבו דאבי, בסנדריג'יס, וסיסו ושמחו. סיסו ושמחו. מקווים שהכל יהיה בסדר, מחר יש פגישות, היום היו פגישות. מה אתה מצפה שיקרה מהמשלחת הזאת, מהפגישות? מה היית רוצה?
אני מתאר לעצמי שזה, כל המשלחת הזאת היא משלחת כלכלית ולא ביטחונית. אני מקווה שיפתחו כל מיני חוזים עם עדדים בני האמירת וישראל, שיבואו לפה כל מיני חברות. כמה זמן אתה נמצא שם באיחוד האמירויות? 20 שנה. 20 שנים? כן. ואתה, מאיפה אתה? יש לך מבטא ישראלי לחלוטין, אז אתה הגעת מה עם דרכון זר, אני מניחה. אני נולדתי בארץ, אבל ב-1963 נסעתי לאנגליה, ואז אני בחול. ו-20 שנים, כמה ישראלים גילו לאט לאט את, את איחוד האמירויות? אני מבינה שמתחת לרדאר בעצם היו הרבה עסקים בין ישראל לאמירתים. אני מתאר לעצמי שבמשך השנתיים האחרונות היו קשרים עדיקים עם כל מיני חברות בארץ. ואנשים ישראלים, אני אף לא פגשתי פה. רובם זה אנשים שבאו מפה, מאמריקה, קנדה, רוסיה, מצרפת, ממרוקו, טוניזיה, אלג'יריה, מכל המקומות האלה. אבל ישראלים, באמת, אני לא פגשתי. אולי יכול להיות שהיו בודדים. מעניין. בייחוד, בייחוד בזמן, בהתחלה, שאני באתי לפה ב-2001, אז לא, אף פעם לא ראיתי ישראלי, ואפילו לא שמעתי מילה אחת עברית. אני בשבועיים האחרונות, אני שומע ככה בעברית, כאילו שאני לא שמעתי ב-20 שנה האחרונים. מדהים. סולי, מה אתה יכול לספר על הקהילה היהודית? כמה אתם מונים? אנחנו קהילה קטנה, אבל קהילה יפה. אנחנו בערך 2,000 אנשים, משפחות עם ילדים. אנחנו, יש פה סינגלס, ואנחנו מבלים שבתות, יום שישי, יש לנו תפילה, יש לנו חגים, יש לנו חנוכה, יש לנו פסח, יש לנו יום כיפור, ראש השנה. ואתה מרגיש בטוח לחלוטין להסתובב בחוץ, להזדהות כיהודי? אני אף פעם לא הרגשתי שום איזה פחד או סכנה. אנחנו לא במדינה שזה רדיקלי פה. האמירתים אנשים נורא טובים, אנשים נורא שקטים ונורא עדינים. אני אף פעם לא אמרו לו ש... לא שמעתי מילה רעה פה. כן. אני מתאר לעצמי שיבואו עכשיו הרבה ישראלים לפה, והרבה יהודים בתור תיירים ובתור אנשי עסקים, אז הם יראו לבד שזו מדינה שקטה, מדינה עשירה, מדינה שיש פה הרבה מה לעשות. כן, יש אפשרות פה להרבה מאוד שיתופי פעולה גם, כמו שאנחנו שומעים. סולי, תודה רבה שהיית איתנו, ושתהיה שנה טובה. שנה, שנה טובה, להתראות. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו עם עמותת גב ללוחם, עמותה שמלווה לוחמים משוחררים להצלחה באזרחות. מחר נפתחת תוכנית חדשה בירושלים, ואיתנו אוריה אייזיק ואיתמר ישראל. ישראלית. ישראלית, קראתי ואמרתי ישראלית, זה ישראלית. בטח תמיד מבלבל. אתם שניכם מקימי העמותה, שלום, ברוכים הבאים. הייתם בצבא, נכון? בתפקידי קצונה. נכון. קצינים, כן. מ"פ? כמעט נוסע מ"פ. סמך מ"פים, והחלטתם אחרי הצבא להמשיך עם חיילים בעצם, לאו דווקא חיילים הפרטיים שלכם, אבל להמשיך לתמוך בלוחמים. נכון, למה נכון, בעצם? נכון, אז הסיפור של שנינו בעצם מתחיל לפני כמעט 3 שנים שהשתחררנו. היה ציפייה מאוד מאוד גדולה מצד שנינו להגיע לאזרחות, לממש את עצמנו, להגשים את עצמנו, והגענו לאזרחות שכל כך ייחלנו אליה, ופתאום ראינו שרגע, קל זה לא, זה לא כל כך קל כמו שציפינו שזה יהיה, והתחלנו להריח ולהרגיש שהתחושה היא הרבה יותר עמוקה. כלומר, יש פה פער שהוא הרבה יותר גדול והרבה יותר רחב מאשר החוויה האישית של אוריה ושלי. של מה? של היציאה מהשירות לבין של תחושה הזכות. מאוד מאוד גדולה. קודם כל, אני מניח שרוב מי ששירת בצבא או בשירות לאומי חש את התחושה הזאת כשהוא יוצא מאיזושהי מסגרת פתאום לאיזשהו וקום. והיא רק התעצמה, עם התחושה שהייתי לוחם, אז גם לא ראיתי הרבה את הבית. כלומר, יצאתי הביתה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות. הרגשתי כאילו חיים שלמים חלפו בזמן שאני הייתי תקוע במקום, סוג של פריז.
אוקיי, ואז מה צריך לעשות איזשהו תיווך לחיים האזרחיים? בדרך כלל מה שקורה עם ההלם הזה, במקום הלם קרב, הלם שחרור, זה שבורחים לחוץ לארץ, אולי עכשיו עם הקורונה זה קצת קשה. אז זה בדיוק הנקודה. בעצם בנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, יש פה אוכלוסייה מדהימה, שעשתה תהליך אישי, כלומר בשלוש שנים האלה שהם היו בשירות הצבאי, עשתה תהליך שרוב האנשים במדינת ישראל לא עושים. ומהנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, קודם כל, השלוש שנים האלה שעשיתם, כלומר, זה שנים מדהימות שלא מקבלים אותם בשום מקום, את הכלים שרכשתם. ומהנקודה הזאת אמרנו, אוקיי, עכשיו מפה אתם יוצאים לאזרחות, ואנחנו פה כדי לתת לכם את הגב. בעצם, בוא נגיד, מפה הגיעו התחושות, ומפה יצאנו לדרך של ליצור להם את הפלטפורמה. עכשיו, זה דווקא חיילים מבתים מוחלשים יותר, או כל חייל שהוא שרוצה איזושהי מעטפת? אני קצת אספר, אוקיי, אז בפועל מה שקרה, יצאנו לאיזשהו מסע, ועשינו מחקר מאוד מאוד מקיף, ראיינו מעל 500 לוחמות, לוחמים, צעירים, צעירות, בתקופה הזאת של השחרור. והבנו שהפער הזה קיים בחברה הישראלית, בכל החברה, וזה חותך את כל המעמדים הסוציו-אקונומיים, וזה לא נוגע בפרט רק לאנשים שהגיעו מכאן. ובעצם אמרנו, אנחנו רוצים... סליחה. לבריאות. אנחנו רוצים לתת את המתנה הזאת, לתת את הכלים האלה בעצם לכל מי ששירת כלוחם או כלוחמת. לא משנה מאיפה הוא הגיע, שמבחינתנו הפרמטרים היחידים זה מוטיבציה לתהליך, והרצון באמת להיות חלק מהדבר. אז מה קורה בעצם? מה אתם נותנים להם? יופי, אז אנחנו עושים תהליך של שנה, שמורכב משלושה שלבים. שלב ראשון זה קורס מאוד מעמיק של 20 מפגשים. בקורס הם מקבלים גם עולם האוניברסיטאות ותעסוקה, גם תוכנות אופיס, ניהול פיננסי, קבלת החלטות, בעצם הכל מועבר על ידי אנשי מקצוע. בהתנדבות? חלקם, כן, זה משתנה, אבל יש איש מאוד מרכזי, שזה מנחה קבוצה, שהוא איתם לכל התהליך, זה איש שבשכר, ממש עושה איתם תהליך מפגש אחרי מפגש, אחת לשבוע. כשבעצם אתם מובילים אותם מה? לתוכנית הנהגה, לתוכנית התנדבות? לגמרי, שבעצם התהליך הוא, שלב ראשון, מגיע לכם לקבל בחזרה. עשיתם שלוש שנים מדהימות, מגיע לכם לקבל בחזרה. אתם פה בחמישה, שישה חודשים של קורס, שאתם קודם כל מקבלים לעצמכם את מה שמגיע לכם. יפה, ואנחנו צריכים טיפה להתקדם ולסיים עוד מעט, אז אני מבינה שנפתחת קבוצה חדשה בירושלים, אתם רוצים גם להרחיב את הפעילות, אתם פועלים בכל מיני מקומות ברחבי הארץ. ספרו לי סיפור אחד שאני אבין על שינוי שעמותת גב ללוחם הצליחה לעשות. אני אספר, אני גם אמשיך את מה שאורי אמר קודם, שמבחינתנו בעצם החלק המשלים של התוכנית זה לשלוח את החבר'ה למיזמים חברתיים שהם בעצמם עושים. גם מהמקום של לעשות טוב בעולם בצורה נאיבית, וגם מהמקום של תחושת מסוגלות. באמת אני חושב שאחד סיפורי ההצלחה הוא שני חבר'ה מדהימים, מקסימים מהתוכנית שעשינו בנתניה. יצרו תהליך שלם, גייסו משאבים, רתמו את העירה בפרדס חנה, ובעצם במשך כמעט חודש וחצי יצרו מעין מועדון נוער לכל הצעירים בפרדס חנה, שפעל בהתנדבות מלאה ושירת את כל התושבים שם שבאזור. ובמילים שלהם אמרו, אילולא אתם לא היינו עושים את זה, לא חשבנו בכלל על המקום של לתת מעצמנו לאחרים, עד שלא הגיע גב ללוחם והצליח. לגמרי. כלומר, הגיעו בני נוער כל יום, בכל החופש הגדול, 200 בני נוער, מקום מלא, וזה, כלומר, איזשהו בא מצורך אישי, פשוט, של השטח, אין להם מה לעשות, ו... מדהים, מה אני אגיד לכם? שני חבר'ה, והבאתם את ה... נתתם כבר את השנים בצבא, אתם עכשיו סטודנטים, יכולים להתרכז רק בלעבור מבחנים בזום, והנה אתם עדיין ממשיכים לעשות עוד ועוד פעולות למען החברה, ומתברר שכשאתה עושה, אז זה יוצר עוד אדוות... לגמרי, לגמרי. זה הדבר הכי מדהים של עשייה. מה החלום? מה החלום בגב הלוחם? כן. להצליח לעשות תוכניות שלא יהיה לוחם או לוחמת שמשתחררים ואין להם יכולת לעבור את התוכנית הזאת, לא משנה איפה הם גרים, לא משנה מה המצב הכלכלי שלהם. ולמתק בחברה את השלב הזה של מצוק השחרור, ושיבינו גם למעלה כמה זה שלב מורכב ואינטנסיבי לצאת מכל מסגרת שהיית בא אי פעם לאיזשהו ריק, ולעשות את זה הרבה יותר מסודר ורחב. ואני אוסיף עליו עוד מילה, ליצור את הקהילה הזאת של לוחמים ולוחמות שאנחנו יודעים מה הרמה הערכית שלהם ומה המסוגלות המנטלית שלהם, לקחת אותם, להעביר אותם את התהליך, ויחד איתם ליצור קהילה בוגרת, משפיעה, בערים, בכל הארץ. זה בסוף לאן שאנחנו מסתכלים. זה הכיוון. יפה, אוריה אייזיק, איתמר ישראלית. תודה רבה לשניכם ובהצלחה. אנחנו סיימנו מיד אחרינו. שמעון ריקלין עם התוכנית שלו, ובשמונה המהדורה, יישארו איתנו. ערב מצוין. להתראות.